היום זכיתי ברוך השם ללמוד. היה לי יום כזה סייתא דשמיא, באמת באמת משהו שלא זכיתי בו הרבה שנים. וזה התמכרות שלי, זה הסם שלי. אני פשוט נהנה, השם זיכה אותי באמת לשבת. היה לי שקט, גם היה לי צלילות הדעת כזאת. זה קורה באמת לא הרבה, והצלחתי להתעמק בסוגיות, בגמרא ובראשונים קצת, וככה חזרתי לכמה שנים אחורה. אשתי שאלה אותי, הלכתי להפסקה הביתה וחזרתי, אשתי שאלה אותי, בא לך לנסוע לחול קצת טייל? אמרתי לה, לא, ממש לא. לא עניין אותי. איזה טיול שאתה רוצה, מה שאתה רוצה, לאן שאתה רוצה, איזה מדינה, איזה מקום הכי יפה בעולם, באותו רגע שאני שמח וטוב לי בחיים, לא מחפש שום דבר אחר. לא מחפש משהו עכשיו איזה לא מטורף כדי... טוב לי, פשוט טוב לי. אומר רבי נחמן עם ברסלב, אם טוב לך, אתה לא מחפש לעשות דברים לא טובים. עד רבה, אתה עושה מעשים טובים. אתה רוצה להמשיך את הטוב הזה, ואתה ממשיך לעשות דברים טובים. אתה לא מחפש רע, אתה פשוט מחפש טוב. אז אם אתם שואלים אותי, מה יניע אתכם לטוב? אם יש לך איזה רצון לעבור עבירה, או קושי להיגמל, ה50,000 שקל שהוא מרוויח, אמרתי לו, נשמה טהורה שלי, שלמה המלך אומר, טוב בת חרבה ושלווה בה, מבית מלא זבחי רובי מדון. אתה רוצה להיות שמח, שמה רק צרות. בכסף הזה, רע. אתה לא יכול להיכנס למכונית בלי לבדוק אם אין לך מטען מלמטה. נכון או לא? כן. אתה חייב לנסוע תמיד במכוניות סחורות, כי במכונית שלך כולם יכירו אותך ואתה בסכנה. תגיד לי אתה, זה חיים? שווה 50,000 שקל בחודש ואתה לא יכול לסובב עם אשתך בפארק לאומי? אני, בכל בר דעת אני חושב, מסכים איתי, עדיף לך להיות עם 5,000 שקל בחודש, אבל להיות שלב. זה הכוח שיניע אותנו לעשות טוב.